רגע של מוסר. אין לך אדם שאין לו צרות, שאין לו בעיות, חפש עצות. איך לצאת מהצרות? אדם עושה הכל לדעת, די. אני לא גומר מהצרות שלי. מה העצה? רמז בתורה. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. בני ישראל יוצאים מהצרות שלהם. יוצאים. איך? יד רמה פירוש הוא, אתה רוצה עם ביטחון, אתה רוצה שלם, ידיים מוגבעות למעלה, זה חלק אחד. בואו עולם תעזור לי, נכון? יד רמה, עוד דבר אבל. יש רמז. שכן ערוך, יש לו את חושב משפט, אור החיים, אבן עזר, יש יורה דעה. חלק בשכן ערוך נקרא יורה דעה. סימן רש ממהי, הלכות תלמוד תורה. בני ישראל יוצאים, אתה רוצה את המצאות שלך, ביד, ראשי תיבות, ביד, ביורה דעה. רמה, סימן רש ממהי, הלכות תלמוד תורה. אתה רוצה לצאת מהצרות, לצאת מהבעיות שלך. מה הגבולה, מה הפתרון? תעסוק בלימוד תורה. על זה כתוב, בתלמוד תורה כנגד כולם.